שלום, בין שני רמקולים, הגילוי המסעיר החדש, ואנחנו בסרטון השני המוקדש ליאן דיסמס זלנקה, מלחין הצ'כי הבוהמי הגדול של תקופת הברוק. ואני פותח באחת מ-21 המיסות שהוא כתב, פרק הגלוריה. שימו לב כמה דרייב יש פה, כמה תנופה. מיסה די פילי, מיסה דל פילי, מיסה לבין האלוהים. המבוא התזמורתי, תראו, עוד מעט המקהלה תיכנס. הדיסק הזה הוא בניצוח הנס כריסטוף רדמן בחברה שנקראת ראומה קלניק, והוא בא עם המיזררה של הסה. המיזררה של הסה יפה, אבל המיסה הזו בעיניי עולם אחר. המיסות של זלנקה קרובות במה שהן עושות לי, ברמה שלהן. המיסות של היידן המאוחרות, יש כל כך הרבה אושר ויופי, ממש המוזיקה מרגשת. באך, יוהאן סבסטיאן באך, מאוד העריך את זלנקה, וידוע שהוא מאוד העריך אפילו את המיסה בסי מינור שלו. הוא די הסתמך עליה, שהוא כתב, הוא די הסתמך על המוזיקה הדתית של זלנקה שהוא כתב את המיסה שלו. אני רוצה מפה ישר לעבור לפרק המסיים. תקשיבו, לא שמעתם כזה דבר. פוגה כזאת, גם הנדל לא כתב. קום סנקטוס ספיריטו, זה פשוט מדהים מה שקורה. זיקוקים דינור תזמורתיים וווקלים, שימו לב. 6 דקות. הביצוע גם נפלא. יש לי עוד הקלטה של המיסה הזאת, אבל זו עדיפה. חוץ מבאך, גם טלמן מאוד התפעל מזלנקה. כלומר, זה מה שלא מובן.
הוא היה ידוע בתקופתו, העריכו אותו גדולי המלחינים. איך מוזיקה כזאת רק עכשיו זוכה לגילוי שלה, להערה הזאת שמגיעה לה?
שנקראת ניבירו, חברה צ'כית מאוד קטנה, אבל מאוד איכותית, שמקליטה כרגע ממש את כל המוזיקה, מוזיקה ווקלית, מוזיקה דתית של זלנקה, את המיסות. אני כל דיסק שהם הקליטו ישר רכשתי. יש לי איזה 10 כבר. תקשיבו לפרק הזה, איתרה פקס, מהמיסה ליוזף הקדוש. תקשיבו. חברת ניבירו. תמיד יש להם את הזמרים הטובים ביותר בתחומם, שיש להם ניסיון עם המוזיקה של זלנקה, מוזיקה צ'כית. המנצח זה אדם ויקטורה, ומככבת תמיד הסופרן הנפלאה חנה בלז'יקובה, ועוד סופרן גבריאלה אבנובה. תקשיבו, עוד דיסקים בסדרה. מזכיר קצת איזה יופי. אפשר להבין מאיפה באך שאב את המיסה, את האינקרנטוס טסט אצלו במיסה? במיסה בסי מינור. אינטרנה פקס. אני אומר לכם, יש לי איזה 30 דיסקים של זלנקה. אין גבול, איפה שאני לא אשים פה את הקטע, אתם תגלו מוזיקה נהדרת פשוט. מוזיקה בעלת הרבה יופי והשראה ומקוריות. הנה למשל אורטוריה, סוג של אורטוריה שהשם שלה מצחיק. Under the olive tree of peace and the palm tree of virtue of the crown of Bohemia splendidly shines before the whole world. זה השם הארוך לאורטוריה, או סוג של אורטוריה של זלנקה, אבל הסיפור גם לא כל כך חשוב. זה כתוב בלטינית, מושר בלטינית. תקשיבו למוזיקה. יש פה אריה של סופרן. זה וגם בסופרפון, הדבר היפה על זה, עם המנצח מרק שטרינקל והאנסמבל פילידור שלו, אנסמבל נהדר, גם בכלים אותנטיים. זה קיים בקטלוג, אבל בעטיפה אחרת, אז תבדקו. וזה הביצוע היחידי שיש.
וז'ינה. זלנקה זה מלחין שמאוד מאוד שווה להכיר. בכלל, אני לא מדבר בכלל מי שאוהב מוזיקת ברוק, זה חובה בשבילו. זה חור פשוט שאם הוא לא ישלים אותו, הוא לא יודע מה הוא מפסיד. אבל לא רק מי שאוהב מוזיקת ברוק. איפה להתחיל? אני הייתי מתחיל מהמוזיקה התזמורתית ב-CPO, מהטריו סונטות או עם הוליגר או ב-ECM, או עם מרסל פונסיל וחבריו בגלוסה. אחר כך מיסה לבין האלוהים, מיסה דפילי, עם הנס כריסטוף רדמן, או אם אתם לא תמצאו את הדיסק הזה, אז יש ביצוע יפה של ברניוס בדויטשה הרמוניה מונדי. וכדאי לכם לחפש באינטרנט, כי אין את זה באתרים המקוונים הרגילים של הדיסקים, MDT או פרצל לא מצאתי, אבל החברה הזאת, ניבירו, סדרת המיסות שהם הקליטו, של זלנקה. אני מאוד מקווה שנהנתם. זה באמת אחד הגילויים באמת המסעירים שהיו לי בשנים האחרונות, ואני ממשיך לאסוף כל הקלטה של זלנקה שיוצאת לאור. אז תודה רבה, להתראות.